הם אמרו שהעולם הזה הוא מקום הסבל, אמרו את זה? לא. למרו, תחפש בודהיזם, האמת הראשונה שהעולם הזה הוא מקום הסבל. אם תבין שהעולם הזה הוא מקום הסבל, השתחררת. אני לא חושב שזה מה שהם אמרו. אז תבדוק מה הם אמרו. אוקיי. וגם אם הם לא אמרו, לזה הם התכוונו. מי אמר? כי הם לא אמרו כמוני. אם הם לא אמרו כמוני, הם טועים. כן. אני לא משנה איך צורב את זה, הם בסוף אמרו את זה. אני מבין מה שאתה אומר. בוא אני אסביר לך בפשיטות, תקשיב. מה שאני טוען, זה מה עושה המדיטציה? המדיטציה משחררת אותך מהשכל, מנקה לך את המחשבות. הקונספט שאומר, יש קונספט שאומר, אל תזדהה עם המחשבות שלך, בלה בלה בלה. אז כאילו תעשה מדיטציה, וזה שחרר אותך. זה נכון. תבדוק. מה זה מדיטציה? כן, מה זה? מדיטציה. מה שאתה רוצה, כל מדיטציה, כל מדיטציה. זה לא ריכוז, זה מדיטציה של ריכוז. עכשיו אתה שואל אותה, כי אני מבין גם, אתה עושה משהו, עושה פעולה כדי להגיע לאיזשהו משהו. לא, אני שואל אותם כי הם לא אמרו כמוני. זו סיבה מספיק טובה, עכשיו בוא נבדוק מה הם אמרו ואני אראה לך למה הם טועים. עכשיו המדיטציה לא קורא אותך. אני טוען דבר אחד. לשכוח מהמחשבות שלך. לא אכפת לי מהמחשבות, תקשיב. אתה קורא אותך לחשוב בצורה הרבה יותר מזוכחת. על מה לחשוב? על כל דבר שאתה רוצה. איך? מה זה עושה? מה בפועל? בפועל, תכלס, מה? להגיע להבנה. להגיע להבנה. איך? מה אתה עושה בפועל? להגיע להבנה של משהו. נו? זה יותר קלות. עכשיו אתה רוצה להבין למה אתה חי. איך אתה עושה את זה? באמצעות מדיטציה. עושה מדיטציה. עושה את המדיטציה וחושב למה אתה חי. זה הרבה יותר קל לך. אוקיי, זה כמו להגיד לך, תאכל לפני שתאכל תהיה רגוע ואז זה זה. עכשיו שנייה, אבל מה אתה עושה במדיטציה? מה אתה עושה שם? אני רואה לך המדיטציה של בודהיזם. בכל מדיטציה, מה שאתה רוצה... תקשיב, תבחר מה שאתה רוצה. באיזה מדיטציה? תן דוגמה, לדוגמה. מה אתה עושה במדיטציה בפועל? תבין משהו פשוט... במה אתה מתרכז? ארבע נשימות. יפה, שזה נקרא להשמיד לעצמך את השכל. עכשיו בוא אני אסביר לך. ואוקיי, ובטרנסנדנטלי מה אתה עושה? שקר אחר כלשהו, שקר כלשהו, עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב בפשיטות, אוקיי? תתרגז, בלוגיקה. מה אמרת? אמרת, הם עוזרים לך להתבונן. אבל, לא שבמדיטציה אתה מתבונן, אתה נרגע ואז אתה מתבונן. גם במדיטציה אתה מתבונן. תוך כדי מדיטציה? כן. אבל אתה אמרת שאתה מתבונן או על הנשימות שלך, או על מה אתה מתבונן. באיזה מדיטציה אתה שואל שאלה למה אני חי תוך כדי מדיטציה? כמו שבטרנסנדנטלית יותר הגיוני שמה, שאתה שואל למה אני חי? לא, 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 נניח שזה נכון, גברת. אני תלמדי, אני מבחינתי אומר איתו גם אם זה נכון או טוען. תלמד, אם אתה יושב בסופו של תהליך ושואל למה אתה חי, למה צריך לקרוא לזה מדיטציה? מה זה שונה משהו לשבת בכיסא ולשאול למה אני חי? כי יש שם עוד רכיב שהוא לא נשאול למה אתה חי. יש להם רכיב לא שכלי, אני אסביר לך, אני אסביר לך גם למה זה עובד לאנשים, אוקיי? ואם אני נגד זה, אז למה זה עובד לאנשים? אני אסביר לך, מאוד פשוט, אני אסביר לך את השכל שבדבר. בן אדם עושה מדיטציה, מה הוא בעצם עושה? כל היום הוא רגיל לחשוב בשכל מסוים, בשכל הרגיל, ואז מה הוא עושה מדיטציה? הוא יושב, קודם כל הוא יושב, לא רץ. הוא פחות פועל, הוא פחות בדינמיקה של השינויים, הוא פחות בחוויית שינויים. קודם כל שב. אבל הוא יושב, שבע, עמוד, לא משנה. תירגע. באופן יחסי זה להירגע. עכשיו, להירגע זה בעצם קודם כל לשחרר אותך מהשכל שלך. עכשיו, מה אומרים לך? אומרים לך? תתרכז בנשימות. מה זה תתרכז בנשימות? תחבא אצל עצמך את המחשבה השיפוטית. זה המהות של תתרכז בנשימות. תחזור על מנטרה פירושו, תחבא את השכל. תהיה בחושך, תחבא את השכל. זה תמיד פונקציה של תחבא את השכל. אחרי שחיבית את השכל, נכון, נרגעת? עכשיו תנסה לחשוב עם השכל. תבין? אבל זה קונטרסטים. למה? אם זה לא היה קונטרסט... למה זה קונטרסט? אם זה לא היה קונטרסט, אם זה תהליך אחד שמרגיע אותך, ותהליך אחד שאתה חוזר להשתמש בשכל, אתה לא רואה את זה בעין? פה אתה אומרים לך, תחשוב רק על הנשימה, פה אומרים לך, תחשוב למה אתה חי. אומרים לך, תקשיב. תתרכז בנשימה, סיים שתשאל את עצמך למה אתה חי. מה חשוב לי, אבל להגיע לתובנה, למה אני חי? זה לא אכפת לי מה הדרך. אני אומר, אני מאוד פשוט. אם חשוב לך להבין למה אתה חי, זה אומר ש100% מהזמן אתה צריך לשאול את עצמך למה אני חי. אם אתה שתי דקות מתוך 100% מהזמן מקדיש אותו למשהו שהוא לא לשאול, נפסלת.
אתה אומר, מה אכפת לי מה הדרך? בסוף צריך להבין למה אני חי. בוא נבין, אני אומר לך, אני בעדך. בסוף, מה אתה רוצה בסוף? להתרכז בנשימות? לא, אתה רוצה בסוף להבין למה אתה חי, נכון? מסקנה, 100% מהזמן להתרכז להבין למה אתה חי. בסוף אתה צריך להגיע ל-100% ריכוז בשאלה למה אתה חי. ולכן, במדיטציה אתה לא 100% מהמשאבים שלך מקדיש אותם להתבוננות. אתה מקדיש עוד דברים שיעזרו לך להתבונן, אבל אתה לא 100% מהזמן להתבוננות. אתה 100% שם את עצמך כל היום בשאלה הזאת? כן. בעיניי כן. אצלי כן. אצלי 100% מהיום תחשוב למה אתה חי. 100% בכל מה שאתה עושה. כל מה שאתה עושה. אפילו לרגע אחד אל תנוח. ואני אומר לך שזה אוטומטית ישחרר אותך משאר השיגונות. ואם אתה מתרכז במשהו אחר. אז אתה לא... אז אתה תגיע יותר לאט. אתה תגיע יותר לאט. אוקיי. בכל מקרה, הרעיון של המדיטציה זה להרגיע לך את המחשבות. שיש בזה היבט נכון, אבל זה הכל זיוף. כי זה לא במהות, אתה לא באמת נרגע. אתה רק מנסה לחשוב על הנשימה. אבל זה לא, אתה לא באמת רגוע מתוכך. אתה, מתוכך אתה נרבים, אתה רק כאילו רגוע. כן, שאלה שנשאות את עצמי. רגע, והדרך היחידה להרגיע את עצמך בפנים זה לידי הבנה. מחשבות שמציקות לך, תחשוב עליהן עוד יותר. נכון. אם יש מחשבות שמטרידות אותך, תחשוב עליהן עוד יותר. איך? איך שאני מסביר לך. תשאל לך, למה זה מטריד אותי? למה? אין בעיה, זה מטריד אותך, תחשוב על זה, רק תשאל לך, למה? וזה יקדם אותך יותר, הרבה יותר מהר להבין את עצמך, מאשר אם תגיד עכשיו, בוא נתרכז בנשימה, ואחר כך... כי הם אומרים, אני זוכר שעשיתי מקטע... בין כך ובין כך ובין כך, למה אני שולל אותם? מסיבה פשוטה. כי הם לא התמקדו בעיקר. אם העיקר זה להבין את עצמך, ולא משנה הדרך איך, אז אל תמכור לי את המדיטציה. תמכור לי את להבין את עצמי, ולא משנה איך. אם מבחינתי הוא עושה מדיטציה לפני שהוא מבין אותי, אז אני לא אתווכח איתו. אבל אני לא אגיד לו את זה מדיטציה, כי אין שום משמעות לזה. אבל ברגע שאתה מתחיל להכניס את זה כטקס, ומדבר על זה, ומלמד את זה, מבלבל את המוח, אז אל תתפלא ששכחת שאתה צריך להבין את עצמך. ואתה יודע שיש מלא אנשים שעושים רק את החלק של המדיטציה. בלי חלק של האחרי. כמו יוגה, כמו יוגה, שזה התחיל בלנסות להבין את עצמך, ותעשה תרגיל כדי להבין, ועכשיו עושים רק את התרגיל בלי להבין. יש עוד הרבה דברים, גם אומנת לכם על... בכל תהליך, נכון, נכון. למה? כי המורה שלימד היה שקרן, אתה מבין? כי הוא התעסק בדרך. הוא נתן לך עצות, וזה בעצם נבע מזה שהוא באמת חשב שיש משמעות לעצות, כמו תורה והמצוות. נניח שהמטרה זה להתקרב לאלוהים, אז הוא לך תעשה מצוות כדי להתקרב אליו, אבל בסופו של תהליך אתה עושה למצוות, אתה שכחת שיש אלוהים. עובדה בפועל. תבין, עכשיו ברגע שאותו מורה מלמד אותך איך לעשות מדיטציה, בעיני הוא נוכל. כי הוא צריך ללמד אותך איך להתרכז ולהבין את ה... איך לשאול, מה לשאול. כל השאר חבל בזבוז זמן. אני אגיד לך משהו מהניסיון שלי לגבי זה. רגע, תקה, הוא קודם. סליחה. סתם, זה לא סליחה. כי זה לא פה מעיניו שהוא קודם. לא, בסדר, זה לא בסדר, כי האינסטינקטים שלך צריכים להיות מחודדים. אין סתם לאמרתי סליחה. סליחה זה שכל, ואם השכל לא מדויק. כן, דבר. אם זה גורם לי... טוב, אני יותר מקורא... עכשיו, מה הם טוענים? אני מכיר את הסיפור עם גלי המוח, שאתה עושה זה, ואז יש לך גלי מוח כאלה, גלי מוח כאלה. מה? גלי דטה. כן, גלי דטה, גלי בו. יש... יש את הנושא של המדיטציה, שאתה כאילו, יש לך, אתה מרגיע את הגלי מוח, ואז עשו מחקר, שיש לך גלי מוח אחרים לזה, זה הכל קשקוש מקושקש, שהתודעה שלך עדיין קיימת, עם מוח, בלי מוח, גם שאתה ישן, גם שאתה בשינה עמוקה, גם שאתה בשינה לא עמוקה, עם גלי מוח כאלה, גלי מוח, לא חושב לך צורב את זה. התודעה שלך קיימת, אתה תמיד יודע שאתה קיים, אתה תמיד צורב. זהו. לא משנה איך צורב את הגלגל. כאילו, אני מכיר את המחקר של זה, אבל אין לזה שום משמעות. אין, זה לא מביא אותך לאחדות. הם עשו מחקר שמראה לך שכאילו אתה מוריד את הגלי מוח לאלפא נגיד, נכון? כן, לא יודע מה הוא טוב. זה מה שזה אומר. שאני גם לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך. לא מסכים איתך. משל למה הדבר דומה? אני אסביר לך למה לא מסכים איתך. שהגלי מוח שלך יורדים, אתה לא סובל פחות, אתה רק פחות מבטא את זה שאתה סובל. בנם שישם, אתה אומר, תראה איזה רגוע הוא, תראה איזה רגוע הוא, הוא לא סובל. הוא בכלל בגלי, לא יודע איזה גלים הוא. כן, אתה אומר, הוא סובל, רק שהוא לא יכול לספר לך פה שהוא סובל, כי הוא בעולם אחר. ואם במצב של ירוד הוא יגיד את זה, הוא יוצא מצוכן סטרס? תרכז, אני פשוט יודע מה קורה בתוך התודעה שלו כשהוא לא מדבר איתך. עכשיו,
דוגמה, בן אדם נגיד מחייבים לו, אז הוא צועק, ואז פתאום נותנים לו משהו והוא נרגע, אז הוא אומר, הוא לא צועק, הוא לא סובל. אני יודע, ואפילו הוא יכול להיות שהוא לא מדבר איתך בכלל, אומרים, תראה, הוא בגלה איזה גלי מה שאתה רוצה, הוא לא מדבר איתך. אז אומרים, רגע, הוא לא סובל, כי אם הוא הפסיק לצעוק, אם הפעילות שלו במוח ירדה, אז הוא לא סובל. לא, לא, הוא סובל, רק לא בעיקור, רק לא אתה רק לא רואה את זה. קיים שווה סובל. תמיד. איך שלא תשוב את זה. באותו עוצמה, רק שאתה לא מתרק, שזה לא מתבטא בעולם שלך. אם בן אדם נגיד צועק פה בחדר, נגיד צורח, מכאבים, אז נוציא אותו מהחדר ולא תשמע אותו, זאת אומרת, כנראה הוא לא סובל. אז נרחיק אותו עוד טיפה, נשמע אותו פחות, אבל הוא לא סובל. לא, הוא סובל, רק שהוא שם, אתה לא שומע אותו. תבין, כשהם רואים שהוא נרגע, הוא לא שהוא לא סובל. הוא סובל כשאתה לא רואה שהוא סובל. עכשיו, איך אני יודע? איך אני יודע שגם הוא, שהוא כאילו נראה רגוע שהוא סובל, אפילו הוא לא יודע שהוא סובל, הוא מחכה, אני זוכר שסבלתי, היה לי טוב. אז כמו שאתה... זה בעיה אם הוא לא יודע שהוא סובל. חכים. אבל אם זה... איך אני יודע שהוא סובל? הרי הוא עצמו טוען שהוא לא סובל, הוא אומר, לא, אני כשישנתי, היה לי טוב. הרבה אנשים אומרים, כשאני ישנתי, היה לי טוב, השינה מרגיעה אותי, אני קמתי מהשינה, הייתי רגוע. איך אני יודע שהוא סובל? גם שהוא לא יודע שהוא סובל. כי אני יודע את המהות של הסבל. אבל זה לא שהוא זוכר שהיה לו טוב. כשהוא מתעורר, הוא אומר, עכשיו טוב לי, כי אני לא זוכר מה היה. נכון. אף אחד לא אומר, ישנתי, אני זוכר על מה חלמתי, והיה לי יותר טוב מפה. זה תמיד, אני לא, כאילו אם אתה אומר שהשינה זה טוב, זה בדרך כלל, כי אתה אומר, אני לא זוכר, אני כאילו קמתי נקי, למה? כי חמש שעות, לא, אתה לא זוכר מה היה לך. אם עכשיו חמש שעות האחרונות נמחק לך מהממורי, אז תגיד איזה תחושה רגועה. אבל זה, אבל לא, אבל עדיין אתה חמש שעות נאבקת. זה הכל. עכשיו, הוא לא זוכר, זה לא שמישהו אומר, תקשיב, אני הייתי שם, עלי יותר טוב, הוא פשוט לא זוכר מה היה לו. עכשיו, כשהוא מתעורר מהמדיטציה, הוא אומר, איזה תחושה טובה. למה תחושה טובה? כי מחקו לך את הזיכרון של חמש דקות, של עשר דקות. זה היה מטב שמחקו את הזיכרון. כי הוא לא זוכר מה היה. הוא לא זוכר מה היה? לא, תבדוק, תשאל אותו. ומה עשית בחמש דקות האחרונות? הוא אומר לך, לא יודע, לא זוכר, הייתי צפתי, החרפתי. זה לא מדיטציה. תבדוק. לא, בטרנסנדנטלית, תבדוק. תברר. בדקתי, זה לא ככה. אז מה כן? מזכך לך את המחשבה. כי? לא, רגע. כמו שאתה חושב על משהו, לא? לפני המזכך, בוא נדבר עם טוב או רע, אם היה לו טוב תחושת שחרור או לא. שם, מגדיר את זה כטוב. לא. על המזכך נדבר רגע, בוא נדבר על התחושת שחרור. בן אדם שאומר, עשיתי מדיטציה והרגשתי שחרור, ואתה אומר לו, ומה עשית, ומה חשבת במדיטציה? הוא אף פעם לא מגדיר על מה הוא חשב, על מה חשב, איך על הנשימה, על האף, מה הוא חשב. כן. כן. עכשיו שנייה, עכשיו שים לב, הרבה פעמים הוא חושב על הרבה דברים, אבל, הוא, אבל אמרו לו, תזכור שאתה חושב על זה. אז הוא לא זוכר שהוא חשב על הדברים. תראה, בסופו של דבר, כשהוא חשב על האף, הוא כמה התרכז, בוא תרכז בנקודה אחת. תרכז. הוא תוך כדי שהוא מתרכז, הוא יודע שהוא מתרכז. הוא רצה להתרכז. הוא מאוד רצה להתרכז, כי הוא הצליח להתרכז, אז הוא מאוד סבל. מבחינתי הוא משוגע. אחד משוגע 10 דקות רוצה שעה, ואחד 10 דקות הוא מתרכז בקיר. מה ההבדל? כל זמן שהתודעה קיימת, יש לה רצון, יש לה רצון, יש לה סבל, לא משנה את סבל את זה. בין אם אתה זוכר מה רצית, ובין אם אתה לא זוכר מה רצית, בין אם אתה זוכר מה עשית, ובין אם אתה לא זוכר מה עשית, לא משנה. היית קיים ב-30 דקות האחרונות. אז חווית חוסר, לא משנה מה את סובב את זה.